טובים. מגזין אמנותי לפנינו, כתבה תערוכתו של גאודי באוניברסיטה, כתבה על השגה מצליחה של החוג לתיאטרון, מאחורי הקלעים של תחרות המוגרבי, אך נפתח באקטואליה. לאור ההסכמה המסתמנת לכנס שוב את ועידת השלום, אנו משדרים כתבה של צוות המגזין על ביקורו של פייסל חוסייני באוניברסיטה, שירי מוות בדרך לשלום. מה שאנחנו רואים כאן זו הפגנה אלימה של תנועת כך ושל כהנה. הם מנסים להתפרץ לאולם, הסדרנים בקושי מצליחים להשתיק אותם. צריך להזכיר ששמענו איומים קשים מאוד מצד הימין לפוצץ את האירוע. יש כאן הפגנה, יש פה יריקות, יש פה בעיה של יריקות. תכף תגיע תגבורת משטרתית, תכף תגיע תגבורת משטרתית. מישהו חטף חומצה בפנים. פריונים של הימין התקיפו ביריקות את הקהל שהגיע למפגש שלום. האירוע של תנועת השלום האוניברסיטאית עד כאן התקיים באולם בר שירה. רן פולק, חוזר בתשובה עצבני שמנהיג עכשיו את תנועת כך המפוצלת, ניסה שוב ושוב להסתער על המחסומים. נוער מולדת והתחייה הניף דגלים ומדבקות. השומרים של מחלקת הביטחון באוניברסיטה הגנו בגופם על דלתות הזכוכית שאיימו להתנפץ. מה הפתרון שאת מציעה? מה? בטלה ערבית! למה הפתרון לזה דווקא? למה רק מוות? על ידי מוות מקבלים שכל? זה לא נשמע הגיוני, לא נשמע הגיוני. כן, אתה שמאלני, כל התקשורת זה שמאלני. תקשורת עוינת, אתם לא יהודים, זה כל יום למות! כיוון שממשלת ישראל מנהלת סוף סוף מסע ומתן ישיר עם הפלסטינאים, גם אנחנו יכולים לדון איתם בדיון אקדמי על תהליכי השלום והדו-קיום וכדומה, אין שום בעיה. אחר כך התברר שמוטה גור לא כל כך מבין מה הוא עושה שם. ובכן, אני נגד מדינה פלסטינאית ביהודה שומרון ועזה וירושלים. אני נגד באופן מוחלט. דבר שני, אני נגד לנהל שיחות עם אש"ף. חבל על הזמן, בזבוז זמן. אני חושב שזה פשוט חוסר תבונה להשאיר היום את אייבי נתן בבית הסוהר. ועוד פעם, ככל שנקדים להוציא אותו לחופשי, בלי חנינות ובלי פטנטים, אלא כתוצאה מהחלטתה של ממשלת ישראל, יותר נופיע בעינינו כאנשים נבונים. We don't like... פייסל חוסייני הציע תקופת מעבר של 5 שנים, במהלכה תוקם מדינה פלסטינית עצמאית לצד ישראל. But in the same time, we can't see and we can't accept Jerusalem as a city which one people is controlling the other. לא חידשו לי שום דבר. זאת אומרת, אותו אירוע היה בשנה שעברה. לא כל כך ידעו לשמוע על שקט שדיבר מוטה גור, שהוא לא חשוב כמוהם. כל אירוע שמקדם את הישיבה ביחד הוא חשוב מאוד לדעתי. עד כאן גלעד פת והחדשות המגזין. ולאירוע שונה לגמרי, בגלריה האוניברסיטאית נערכה תערוכה לאנטוניו גאודי, האדריכל, הפסל והמעצב הספרדי. גאודי, אחד מהאמנים הגדולים שפעלו בין שתי המאות, ולשוחרי הקולנוע שבינינו הוא מוכר מסרטו של מיכאלנג'לו אנטוניוני הנוסע, שבו ג'ק ניקולסון ומריה שניידר מטיילים בתוך הארמונות של גאודי. רשמים מהתערוכה מביאים ליאור בורי ומיכל אייזנברג. גאודי הוא ארכיטקט ספרדי אשר נולד ופעל בתקופה שבין שתי המאות. גאודי היה אומן טוטלי שהאמין שאותו בן אדם צריך לעצב גם את החלל החיצוני, וכדי שזה יהיה גוף אורגני אינטגרלי צריך להיות אחראי גם על העיצוב הפנימי. לא סגנון ספציפי, אבל מה שמעניין זה שכל מבנה של גאודי אפשר לראות שזה גאודי. איזה יופי, אה?
הצגה אחר צהריים קסום של החוג לתיאטרון הוצקה בהצלחה מסחררת. שיר השלם מראיינת את הבמאי דור פלס על סוד ההצלחה. תודה רחל. נמצא איתנו במאי ההצגה אחר צהריים קסום דור פלס. לפני שנפתח בריאיון נצפה בקטע קצר מתוך ההצגה. הקטע צולם על ידי צוות המגזין. בבקשה. ההצגה אכן הייתה הצלחה מסחררת. על בשרי חוויתי את הקושי שבהשגת הכרטיסים. האם ציפית לכזאת הצלחה? לא, אבל אני שמח שזה... ידעתי שתהיה הצגה ששמעו עליה ושתהיה פרובוקטיבית, אבל לא ככה. ההצגות כאן בקמפוס הסתיימו. האם יש סיכוי להצגות להמשך במקום אחר, מחוץ לאוניברסיטה? עוד לא הציעו לי, אבל הרעיון ישנו, וזה קיים. דבר טוב שעשינו, אפשר יהיה לעשות עם זה משהו אחר כך. אני מבינה שאתה אחראי לבחירת המחזה, לתרגום, לבימוי, לעיבוד. למה דווקא המחזה הזה? קוצר זמן. תפרט. הייתי צריך לתת מחזה תוך שבוע להגיש, וחיפשתי משהו צעיר לחבר'ה, לסטודנטים, שיהיה להם יותר קל. ופשוט נכנסתי לפרוזה, יש שם 2,000 ספרים נדמה לי, 2,000 מחזות, נכנסתי, ראיתי את המחזה הזה. אפשר להגיד שזו הבחירה הייתה מקרית באיזשהו אופן. כן, מכוונת, ריאליסטי לצעירים, אבל המחזה הזה מקרי. הבנתי. ההצגה היא מאוד מודעת, יש בה כמה רמות של מודעות, היא נפתחת בבימאית שמכוונת את השחקנים, ממשיכה בכמה קטעים שהם על גבול הוידאו. זאת אומרת, יש שחקן שמשתמש בשלט. למה רמת המודעות הגבוהה הזאת? קודם כל, מתעסקים במדיום של תיאטרון. ואני השתמשתי בעצם במדיום הזה, בתיאטרון, ובעצם גם בטקסט, בשביל להעביר את העניין של קצת בלי תוכן, או את התרבות הוידאו קליפית הזאת לתוך התיאטרון. בגלל זה גם החזרה, שזה בעצם עולם של תיאטרון, הצגה, חיים, וגם הוידאו של בן אדם שיושב איתנו בקהל, ובעצם הוא מבזבז את הזמן שלו בלבדוק איזה אירוע בחיים שקרה לו. וזה מין הפקעת חיים, הפקעת זמן, ולראות, ולא לעשות כלום, לראות טלוויזיה. זה קורה לנו, זה קורה לילדים, זה... זאת אומרת שההצגה והצופים יצאו נזכרים מעירוב המדיומים הזה. כן, עובדה. ההצגה הקשה לצפייה היא פרובוקטיבית, היא אלימה, יש בכיתה עירום, יש בכיתה ימין. למה? זה החומר, זה תשאלי באוור. כמה מזה החומר, כמה מזה תוספות שלך בעיבוד? כל הרעיון של ההצגה בתוך, זאת אומרת, של ההצגה שלא מפסיקה אף פעם, זה כמו פיפשו, הקהל... שהוא עומד, ההצגה מתחילה מההתחלה והמסך נסגר. דור, אני נאלצת לקטוע אותך כאן, זמננו אוזל. תודה שהיית איתנו. אלייך רחל. מה במגרש הביתי שלנו?
לפני שבועיים נערכה תחרות מוגרבי לסרטי בוגרי החוג לקולנוע. נעבור לשני רעיונות שהקלטנו לפני כן עם איתן צור, במאי הטקס ועינת דבש המפיקה. נמצא איתנו באולפן איתן צור שהיה במאי טקס המוגרבי. שלום איתן. שלום. אנחנו ראינו שאת הטקס שאתה ביימת הוא לא היה בדיוק טקס קונבנציונלי. מה בדיוק היה הרעיון מאחורי הטקס? הרעיון מאחורי הטקס קודם כל היה לנסות להפוך טקס שבו סך הכל אנשים עולים לבמה ומקבלים פרסים שלהם, זה מאוד חשוב, אבל רוב הקהל שכבר מכיר את זה, זה כבר די משעמם, איך לעשות אותו מעניין, ואיך לעשות אותו לא רק מעניין, אלא גם לנסות להגיד בטקס כל מיני דברים שאנחנו, אנשים שאיתם עבדתי לטקס, חושבים על סרטי סטודנטים ועל הקולנוע בכלל. הרעיון היה לעקוב, לספר סיפור על סטודנט פיקטיבי שראה את מוגרבי הקודם ומאוד התלהב והחליט שבמוגרבי הבא הוא זוכה ולעשות סרט. ואנחנו פשוט מספרים את הסיפור שלו בסרטוני וידאו שהכנו ובכיתאי במה. בכמה זמן אתם עשיתם את הסרט הזה? את כל הטקס אני חושב עבדנו כחודשיים אינטנסיבית, הסרטונים לקחו שבועיים. זה קצב יפה מאוד בהשוואה לזה שסרטים שזכו לקח להם איזה 5 שנים. ובזה זה רק סרטונים שעשינו לטקס ולא סרטי גמר. אני מניח שלסרטי גמר גם לנו ייקח הרבה שנים לעבוד. ולגבי הסרט הזה, איך באמת התנהלה ההפקה? מה אתה יכול לספר לנו עליה? ההפקה התנהלה כך שאנחנו ניסינו לחלק את העבודה לכמה שיותר אנשים. האנשים השנה שלי עשו את הסרטונים עצמם. כל אחד, זאת אומרת, היה תסריט שאסף ציפור ואני כתבנו, זאת אומרת, וברגע שהתסריט ניתן לכל בימה, היא כבר התחילה איזושהי עבודה של כל בימה על הסרטון שלו, כשאנחנו מנסים פחות או יותר לפקח, כי זה היה צריך לשרת את הסיפור הכללי. וההפקה הייתה כמו שאנחנו מכירים בסרטונים שאנחנו עושים, בלי... קצר ולעניין. קצר ולעניין, כן. יופי, אנחנו אחרי זה נראה קטע מאוד מצחיק. מהטקס. שאלה אחרונה, אתה תעשה סרט גמר בסוף הלימודים שלך השנה? אני מקווה מאוד. יש לך איזשהו רעיון? רעיון, אתה לא חושף אותו, כן חושף אותו? לא. אוקיי, תודה רבה ובהצלחה. תודה. תודה לאיתן, ואנחנו עוברים לקטע מטקס הענקת הפרסים בתחרות המוגרבי. אני מרגיש סרט קטן. מינורי? פה אתה טועה. פה. אתה טועה! פה אתה טועה! אתה צריך להגיד לעצמך, אני הולך בגדול. אני הולך לעשות הסרט הכי גדול שעשו בארץ הקטנה הזאת. זה רק התחלה. באת אליי, אומרים לי, אקי יש לו רעיון. אני אומר, יפה. אומרים לי, יקי יש לו רעיון. אני אומר, יפה, אקי, יקי, מי יש לו רעיון? בא מהפרט 5 שעות, עושה פבלו פיקאסו. מה עשינו? שרפנו בג'ט. מהפרה לפוסט פרודקשן, שחקנים זה פרופס. על מה אתה מדבר? רק התחלה. הוא כל כך האמין בתסריט, שהוא שכנע אותי ללכת בגדול. זנחתי את הרעיון הראשון, ועברנו לעולם הביג פרודקשן. חודש אחרי זה נפגשנו עוד פעם לראות איך העניין מתקדם. עכשיו, צנע 3, קרן מעל גגות תל אביב. אין קרן. מה זה אין קרן? אני לא אומר אין קרן. אני אומר אולי עדיף בלי. תראה לי זה לא משנה. אני נכתוב לדוגמה, מראה מעל גג בתל אביב. צנע 12, דולי. אין דולי. אז זה אין דולי. אני אומר, אולי לא יהיה דולי. אני לא אוהב לי שם פסימי, אבל נמחוק, בינתיים. זה נמחוק, זה תוריד. שלום עינת. שלום. ראינו עכשיו מפגש בין סטודנט קטן למפיק סרטים. מה את יכולה לספר על עבודה של מפיק ועל העבודה של ההפקה שלך במוגרבי? טוב, אז באופן כללי המוגרבי מאוד שונה מההפקה של סרט רגיל, בגלל שזה אירוע. וזה אירוע של סטודנטים, כשאנחנו בעצם היינו אמורים לדאוג לתקציבים. אולי לפני שנדבר על האירוע עצמו, אני רוצה לדבר על התפקיד של המפיק באופן כללי. בעיקר כשאני רואה את עצמי כבימאית יותר מאשר כמפיקה, יש פה המון תסכולים, כי מי שמתעסק בצד היצירתי הוא הבימאי. המפיק בעצם נועד לשרת אותו, לתת לו את התנאים הטובים ביותר, להגיע לתוצאות הטובות ביותר מבחינה יצירתית.
וזה מתסכל, בעצם אין שרת, למרות שיש לו הרבה מאוד כוח, וראינו את זה בסרטון. זאת אומרת, הוא יכול לקבוע אם יהיה דולי, לא יהיה דולי. את נשארת בבימוי. אני נשארת בבימוי. אוקיי. את יכולה להגיד לנו בגדול, למה נועדה התחרות הזאת, האם היא בפועל עזרה לאנשים? התחרות עזרה, אין ספק. אני, קודם כל, היא נועדה לחשוף חשיפה של יוצרים צעירים, סטודנטים, בוגרי החוג, צלמים, תאורנים, אנשי מקצוע, כל מי שעבד, כולם יוצרים צעירים בסרטים, אמור להיחשף על ידי כך שמזמינים בעצם עיתונאים, אנשי קולנוע, מפיקים, בימאים, מפיצים וכו'. והם באו? חלק, לא כולם. הם באו? אני רק יודעת שלמשל דליה אגר קיבלה פנירה מהטלוויזיה, היא כבר מתחילה לשדר את הסרט שלה בקולנוע פריז. בחודש הבא, אורית וולפירון שזכתה במקום השני תשדר את הסרט שלה כנראה בסינמטק ורוצים גם בטלוויזיה, זאת אומרת חשיפה הייתה והיו תוצאות. אוקיי, אז אם באמת הייתה חשיפה ובאמת אנחנו רואים שזה עוזר, למה את חושבת שבהתחלה, לפחות בקרב הסטודנטים, החברים שלנו, לא הייתה נטייה לעזור להפקה? למה לסטודנטים אין את המודעות הזאת? זה לא קשור למוגרבי, זה קשור לאווירה של החוג. זה קשור לעניין שאנחנו כמעט כולנו, כמעט כל הסטודנטים בחוג, נמצאים פה לטובתם האישית בלבד. הם לא רואים את הדברים הכלליים, הם גם לא רואים לטווח ארוך, לא מעניין אותם. הם לא רוצים להרגיש פריירים ושהם עושים למען החוג. הם רק לא מבינים שבסופו של דבר זה גם לטובתם אירוע כמו מוגרבי. הבנתי. עכשיו בוא נשאל שאלה יותר ספציפית. שאנן סי למשל הופיע בתוכניה, למה זה לא הופיע על המסך? סיפור מאוד מורכב, זה שאנן סי וכנל אפטר, שני סרטים שהם סרטי בוגרים. הרי התחרות הזו היא תחרות לבוגרי החוג, זאת אומרת לסטודנטים שעשו סרטי גמר. גם שאנן סי וגם אפטר הם סרטים שהם סרטי גמר ולא השתתפו בתחרות מוגרבי קודמת והיו אמורים להשתתף בתחרות הזו. היה ויכוח מאוד רציני בגלל שהסרטים האלה נחשפו וזכו בפרסים. הם נורא חששו להשתתף שוב בתחרות. אפטר אמר שהוא סרט שנחשף, ראו אותו, הוא זכה בה בפרסים, אין מקום לשדר אותו שוב, זה רק יפגע בסרט. שאנן סי, יש לו כבר את הפרסום, הוא עומד להיכנס עכשיו לוידאו, לקלטות וידאו ביתיות, והוא כסרט דוקומנטרי, הוא לא רצה להשתתף בתחרות שאין בקריטריון של סרט דוקומנטרי. הבנתי. ובכן, אפשר לסכם את המוגרבי כסרט לסרטים שעד כה טרם נחשפו בגדול. שזה בעצם הזדמנות לפרוץ החוצה לתודעת הקהל. כן. אוקיי. את עשית הסרט גמר שלך בסוף השנה? אני כן, לא בסוף השנה, אני מאמינה שבשנה שאחרי. אני מאחלת לך בהצלחה ותודה לכל צוות המוגרבי. תודה רבה. מה שראינו הוקלט קודם ולסיום איך אפשר בלי, תמונות מהמלחמה האחרונה במרכאות שתקפה אותנו בחורף זה, וזה המגזין האחרון שלנו בסמסטר. תודה רבה לכל מי שהשתתף במגזין, לעינת דבש, לאיתן צור, לדור פלס מתיאטרון, תודה לכל צוות הטכנאים שליווה אותנו לאורך כל הדרך, לגלעד פדווה וחיים יבין, ותודה לכם שהייתם איתנו, ונתראה בסמסטר הבא.